עם ישראל היקר, אנחנו נמצאים לפני ימים לא פשוטים. נגזרה גזרה שנחתמה בטית, אבל לא בדם. כדי להימנע מצרה שתבוא על עם ישראל, אנחנו צריכים כולנו להתאחד יחד, להבין שאנחנו בצרה, ולהרים את העיניים לשמיים ולזעוק לבורא עולם שירחם על כלל ישראל. אם נשכיל להבין את זה בזמן, נוכל למנוע את החתימה של הגזרה בטית, מטית לדם. נוכל באמת לקבל את הגאולה ברחמים, ולעבור את תשעת ירחי הלידה, צירי הגאולה, בשלום. אנחנו רוצים להתפלל על כלל ישראל, שכל עם ישראל יגאלו. בכל מקום ואתר וגאולה ברחמים. ולכן, בעזרת השם, יום שישי הקרוב, י' בטבת, כל אחד ואחד, בכל מקום שבו הוא נמצא, ילבש שק, ישים אפר על המצח, ויזעק לבורא עולם, יום צום, כדי לבטל את הגזרה שמרחפת השנה על כלל ישראל. ישנם אנשים שמשום מה סבורים שהנה סוף סוף הגיעו החיסונים, והם רוצים אפילו לומר הלל על החיסונים. אבל, וזה מכיוון שהם רוצים לחזור חזרה לשגרה וליומיום, בואו ננסה לזכור מה קרה במצרים. כי מה שהיה הוא שיהיה. יהיה אשר יהיה, כי ממצרים הראינו נפלאות. 4/5 לא יצאו במצרים. 50 עלו בני ישראל. חמישית. 4/5 רצו להישאר במצרים. רצו לחזור לשגרה. הם רצו את... הם מתו במכת החושך. מי שיצא ממצרים זה חמישית שרצו ממלכת כהנים וגוי קדוש ולצאת מעבדות ולצאת אל החירות ולהקים את בית המקדש ולהיות עם הקודש. אנחנו צריכים לבקש היום לא לתקן את הקלקולים של מצרים, לא את השחיתויות של מצרים, לא את הקלקולים של הערב רב ולא את השחיתויות של הערב רב. הגאון מווילנה כותב שבאחרית הימים עיקר המלחמה תהיה נגד הערב רב. ושכל מי שלא נלחם את המלחמה הזאת, טוב לו שלא בא לעולם ונפחה שלייתו על פניו. אנחנו צריכים להבין שהיום ישנם גורמי חוץ שמכתיבים פנימה את הגזרות על כלל ישראל. בין אם זה על הדת היהודית ובין אם זה על היהודים בעצמם. ולכן נתעורר אנחנו כולנו להבין את גודל הצרה, את גודל השעה, ונתעורר בזמן, כי כפי שאמרתי, עת צרה היא ליעקב וממנה היא בשעה. אנחנו לא נאמר הלל, אנחנו אמורים לעשות קריאה. אנחנו לא נאמר הלל, אנחנו אמורים לבוש שק ואפר. אנחנו צריכים לדעת את האמת. האמת היא שאם ראית דור שצרות רבות באות אליו כנהר, חכה לו. כי הגאולה בפתח, אבל היא לא באה כרגע ברחמים. אנחנו רוצים אותה גאולה ברחמים, ורוצים לבטל את הגזירות, את מידת הדין, ולכן כולנו בעזרת השם, ב-י' בטבת בעזרת השם, נשים שק ואפר, ונרים את העיניים לשמיים, ונקים כל צעקה, כל זעקה, בכל מקום ואתר, כדי לבטל את הגזרה ולעורר רחמי שמיים, כדי להיגאל ברחמים.